שלום, לי קוראים מיכאל מרקוביץ' ואני הולך ללוות אתכם בסדרת השיעורים הזאת במקצוע התקשוב בנושא של מערכות תקשוב, רשתות תקשורת. רשתות התקשורת זה עולם ענק, עולם רחב מאוד ועולם שהוא מאוד חשוב ומאוד עקרוני ורואים אותו המון. כל מקום שבו תלכו אתם תראו איך משתמשים ברשת התקשורת. העולם שלנו היה נראה לחלוטין אחרת בלי רשת התקשורת. אנחנו במהלך השיעור היום נראה כמה דוגמאות, כמה שרשתות התקשורת זה דבר חשוב, ומה זה בכלל רשת התקשורת. אז בואו נתחיל. אז מה אנחנו הולכים ללמוד היום? קודם כל, מהי בכלל רשת התקשורת ולמה צריך אותה? היסודות של התקשורת, כלומר מושגים בסיסיים בעולם התקשורת שנצטרך לדעת לפני שאנחנו צוללים לעומק של העניין. ומהי בכלל תקשורת LAN ופרוטוקול אתרנט. כמו כן נלמד על סוגי רכיבים שונים שקיימים ברשת. אז מהי בכלל רשת התקשורת? למה צריך אותה? איזה אפשרויות הרשת נותנת לנו? אז רשת, קודם כל המילה רשת, מה המילה הזאת אומרת לכם? אז אנחנו נתקלים במילה הזאת הרבה, למשל יש רשת של כדורגל, של שער של כדורגל, יש לנו רשת של כדורסל, כמו שאתם רואים בתמונה מולכם, סל של כדורסל, ואנחנו יכולים לומר שרשת זה דבר שמחבר, זה קווים או חוטים או משהו שמקשר בין צמתים שונים, בין נקודות שונות. כאשר מה שחשוב ברשת זה דווקא הנקודות ולא החיבור ביניהם. אז אנחנו יכולים לראות את זה גם ברשת חברתית, כמו פייסבוק למשל, שבפייסבוק אתם, את, אתה, אתם החשובים, וכדי לתקשר אתה עם ההוא, הם ביניהם, כדי לתקשר ביניהם צריך את הדבר הזה שמחבר. כדי שאני אוכל לפרסם איזה משהו, לפרסם תמונה, לפרסם סטטוס, קישור כלשהו. אני צריך את התקשורת הזאת, אני צריך להעביר, אני צריך את האפשרות למסור את הדבר הזה לצד השני. אז יש לנו רשת חברתית למשל, זו גם סוג של רשת. ובתחום שלנו, רשת התקשורת היא בעצם מחברת גם. מה היא מחברת? היא מחברת בין רכיבים שונים. כל מיני סוגי רכיבים. זה יכול להיות מחשב, כמו המחשב שלכם בבית שאתם כרגע צופים באמצעותו. זה יכול להיות המחשב שאני משתמש בו כדי להציג לכם את המצגת כעת. זה יכול להיות רכיבים שהם אפילו יותר חשובים, יותר גדולים ויותר עוצמתיים, כמו שרתים, כמו רכיבי תקשורת, רכיבי רשתות, שאנחנו נראה בדיוק עוד מעט, ממש עוד רגע, מה התפקיד של כל רכיב שכזה. אבל כדי שנבין בעצם מהי הרשת, מהי רשת תקשורת, אז נאמר את זה כך, רשת התקשורת, היא הרשת, הדרך שבאמצעותה רכיבים שונים יכולים לתקשר ביניהם. שזה אמרנו מחשבים, פלאפונים, כל דבר שעולה על דעתכם. זו רשת התקשורת. אז אם אנחנו מסתובבים קצת בעולם, אני בטוח שאתם נתקלתם לא אחת בשימושים השונים של רשת התקשורת. אז לא נסתובב בעולם, נסתובב במדינה שלנו, מדינת ישראל. בטוח הלכתם לבנק, כן, הלכתם לכספומט, לעמדת משוב כלשהו, עמדת מסוף כלשהי, ואתם העברתם את כרטיס אשראי, אתם, ההורים שלכם, הקלטתם את הקוד הסודי, ואז הופיע לפניכם המאזן. כמה יש לכם בחשבון? 10,000, 15, 150, 2 מיליון, לא משנה. אבל מאיפה הנתונים האלו מגיעים? הנתונים האלו מגיעים משרת, כי יש תקשורת. כלומר, באמצעות התקשורת, באמצעות הרשת, אפשר לקבל את הנתונים ולמשוך אותם ולהציג אותם על גבי המסוף. בואו נמשיך בסיור שלנו. הסתובבתם בקניון, ומה ראיתם בקניון? עמדות כאלו, מסגרות, פריימים, שמחזיקות תמונות, מסכים, תמונות זזות. חלק מהתמונות האלו הן תמונות שמושכים אותן, מהרשת, מהאינטרנט, או אפילו לא מהאינטרנט, משרתים כלשהם שנמצאים ברשת המקומית שלכם.
הדברים האלה, העמדות האלה מחוברות לרשת, ומשם הן מושכות את הנתונים. הייתי פעם אחת בחנות, זה במקרה הזה בשילב, וראיתי שהייתה להם תקלה במסך. והמסך הזה בדרך כלל מציג פרסומות של שילב, סרטונים, תמונות, וכמובן, כמו שכבר אני הרי מכיר את העולם הזה, ידעתי שזה מן הסתם נמשך מאיפשהו, מושכים את התמונות האלה מאיפשהו. שוב, על ידי הרשת, משרת כלשהו, מושכים את הדברים, ואפשר לראות באמת התוכנה שבה הם השתמשו כדי למשוך מהשרת את התמונות והסרטונים, שכרגע היה להם תקלה, ואפשר לראות מאחורי הקלעים מה קורה. הזמנתם כרטיס לקולנוע, משכתם אותה מעמדה, גם מאיפה זה מגיע, גם מהאינטרנט, באמצעות רשת התקשורת. הזמנתם היום מקדונלדס, בורגר ראנץ', עמדות כאלו שמופיעות, מעבירים, אתם בעצמכם, נורא פשוט, מקישים מה שאתם רוצים, מקליקים על מסך המגע, לוחצים, בוחרים מה שאתם רוצים, והזמנה כבר מגיעה לדלפק. איך זה קורה? שוב, רשת. טוב, יש עמדות נוספות ואפשר להעריך, אתם תראו את זה. ברגע שפתחתי לכם את העולם הזה, אתם תסתכלו מסביב ותראו איך שהכל מחובר לרשת. יש משהו אבל נחמד שנתקלתי בפעם אחת שהייתי בתחנת רכבת, הרמתי את הראש שלי וראיתי מסך. המסך הזה הוא מסך שניתן משירות של משרד התעבורה, של קווי דן, של אוטובוסים שאמורים להגיע בקרבת, לקרבת התחנה. והייתה שם תקלה. עכשיו אני לא מצפה שנבין בדיוק מה התקלה כרגע, אבל אם נציג את זה בהמשך נבין מהי התקלה, אבל בכל מקרה אנחנו רואים שם כתובת, כתובת IP. כתובת IP היא אחד מהשמות, הדרכים, כדי להעביר את התקשורת. מכל מקום, מה שאנחנו רואים מפה, שגם העמדה הזאת פועלת על ידי רשת התקשורת, וגם המיצגים האלו שאתם רואים, שאתם נכנסים לתחנת הרכבת, אתם רואים, הרכבת הבאה לחיפה תגיע בשעה 9:02 דקות. ואם יש איחור קטן, אז כותבים לכם, בתקווה שאין תקלה כלשהי, יש איחור של כמה זמן? 3 דקות? איך יודעים את זה? הכל מדווח, הכל מועבר על ידי הרשת. אז כמו שאנחנו רואים, הנושא של הרשת הוא כל כך חשוב. הוא כל כך מקיף אותנו. אם פעם דיברו על כך שמחשבים זה לא היה דבר נפוץ, לפני הרבה שנים. מה זה מחשב? יש לך מחשב, אנשים התלהבו. מה, קנית מחשב? זה היה דבר כזה יחידאי ומיוחד. היום אין דבר כזה מקום בלי מחשב. אותו דבר לגבי רשת התקשורת. אם פעם זה היה דבר שהוא מצאנו פעם, מצאנו איזה רכיב, מחשב מסוים שמחובר, מחבר, מוריד משהו, זה היה משהו מיוחד. היום אין דבר כזה. כמעט כל מחשב הוא מחובר לרשת, הוא מקבל נתונים. אז אתם זכיתם ללמוד את המקצוע הזה. זה מקצוע כל כך חשוב. העולם שלנו היה נראה לחלוטין אחרת, והוא היה מתפקד בצורה שונה. כל הטכנולוגיה מסביבכם, כל ההתקדמות הזאת שאנחנו חווים בשנים האחרונות, אפשר להגיד הרבה תודה להתקדמות הזאת בזכות ההתפתחות של הרשת. אז בואו נסכם את התפקידים שיש לנו, תפקידי הרשת שלנו. אז תפקיד אחד הוא שיתוף קבצים ברשת. אתם משתפים קבצים, אתם מעבירים קבצים אחד לשני, מעלים תמונות, שולחים, זה יכול להיות באמצעות האינטרנט. אחרי זה בדיוק נאמר איפה האינטרנט נכנס בעניין הזה, אבל האינטרנט זה לא כל הרשת. רשת יכולה להיות רשת מקומית, רשת שנמצאת בכיתה שלכם, זו גם רשת, והיא לא חייבת לצאת לאינטרנט, היא יכולה לצאת לאינטרנט, אבל אפשר לתפקד גם ברשת שהיא בתוך הכיתה, וגם איתה לעשות פעולות שונות, כמו לשתף קבצים למשל. אתם בטוח ראיתם את המורה שלכם משתמש בתוכנת שליטה. תוכנת שליטה ששולטת על המחשב שלכם, או שמציגה את המסך שלו לכל המחשבים שלכם. שוב, זה באמצעות הרשת. אז יש לנו שיתוף קבצים, אפשר לשתף קבצים ברשת. בנוסף, אנחנו יכולים לשתף כל מיני רכיבים, ציודים שונים, כמו מדפסות, מצלמות רשת, פלאפונים ניידים, טלוויזיות. אני יכול לגשת למדפסת מכל מקום שאני ארצה, כל עוד יש לי תקשורת אליה. אני יכול לשלוח למדפסת, לשלוח הדפסה, מהבית שלי, למרות שהמדפסת נמצאת קילומטרים רחוקים ממני, בקצה השני של העולם. כל עוד יש לי תקשורת, אני יכול לבצע את זה. אני יכול להיכנס למצלמות הרשת. היום, בכל מקום בו אתם נמצאים, יש מצלמות. הכל מוקף סביבכם, כל מקום שאתם הולכים. וכמובן, כמו שבטח ניחשתם, המצלמות האלו מחוברות לרשת.
כי אני יכול לגשת אליהם מכל מקום שבו אבחר. אז כל מיני ציודים שונים, טלוויזיות, היום כל טלוויזיה היא טלוויזיה חכמה, היא מחוברת לרשת. נטפליקס, סלקום טיווי, פרטנר, כל אלו עובדים באמצעות הרשת. כל התכנים שאתם מקבלים זאת הרשת. אני מדבר אליכם עכשיו באמצעות הרשת. איך אתם רואים? שומעים אותי? כמובן, אתם בבית שלכם וצופים. בנוסף, הרשת יכולה לעשות עוד דברים. פחות ניגע בזה, אבל היא יכולה גם ליצור לנו הבטחה מיוחדת. הבטחה והרשאות שונות. אנחנו נראה דוגמה קטנה לזה, אבל פחות נעסוק בזה במקצוע. בנוסף, אני יכול להזרים מדיה ברשת. יוטיוב. מי לא צופה ביוטיוב? אולי כמעט עמוד הבית שלכם, אחד האתרים הנפוצים ביותר. זה נקרא להזרים מדיה. אתם רואים מדיה, אתם רואים תמונות זזות, אתם רואים סרטונים בלייב. כלומר, מה זה לייב? זה אומר שהמדיה זורמת אליכם עכשיו. עכשיו אתם רואים, עכשיו זה שולח לכם. אתם לא מורידים את הקובץ ורואים אצלכם במחשב. זה הזרמת מדיה. כמובן, סטרימינג. מתחריתם הרבה סטרימינג. של גיימרים, תוכניות בישול, חדשות. סטרימינג זה חזק הולך עכשיו, הולך היום. אז סטרימינג זה גם כן, כמובן, הזרמת מדיה. זה הכי הזרמת מדיה שיש, בזמן אמת ממש. כל הדברים האלה, הרשת. אפשר לרכוש מוצרים, רישום נתונים, ועוד לרכוש מוצרים, eBay, AliExpress, כל הדברים האלה. העולם שלנו נפתח לעולם גדול של קניות. עולם גלובלי אומרים, אני יכול להגיע לכל מקום בו אני רוצה. שוב, הרשת. שיתוף מידע, אני יכול לשתף באמצעות אינטרנט, לשתף מידע שלי, מידע על דברים שעשיתי. ויקיפדיה. האנציקלופדיה הגדולה בעולם שהיא שמה מאחור כל אנציקלופדיה כתובה אחרת שלא שווה כבר כלום היום כי העולם מתקדם כל כך מהר והוויקיפדיה עובדת שוב על הרשת. אני רוצה להתקדם הלאה ולדבר על שני חברים טובים שאפשר לומר שהם החברים העיקריים שעוזרים לנו לקבל את מה שאנחנו רוצים ברשת. אז יש לנו את המחשב, הלקוח. מחשב הלקוח. מחשב הלקוח זה המחשב שכנראה אתם משתמשים בו כדי לצפות בי עכשיו. מחשב הלקוח זה המחשב שהוא עומד בקצה. הוא נמצא בסוף. הוא מקבל את השירות. אתם נכנסתם לאתר גוגל לחפש איזה משהו? אתם מחשב לקוח שפונה לגוגל לקבל ממנו מידע. אתם בסוף, אתם בסוף השרשרת ואתם מקבלים את המידע מגוגל. משרת כלשהו. אז זה הלקוח. זה כמו לקוח בחנות. כן, אתם ניגשים לקיוסק, או מקולת, או סופר, ואתם הלקוחות מבקשים מהמוכר שיביא לכם משהו. אתם מקבלים את מה שאתם רוצים. ממי אתם מקבלים? מהשרת. השרת הוא גם מחשב. גם הוא עומד בקצה, אבל הוא עומד בקצה השני. השרת הוא זה שנותן לכם את מה שאתם צריכים. הוא משרת אתכם. הוא המוכר שלכם. השרת הוא גם חזק. למה הוא חזק? כי הוא צריך לשרת הרבה לקוחות. תארו לכם, אם רק אתם באתם לחנות, אז שרת קטן, מוכר, אחד, יכול לשרת אתכם. אבל אם הגעתם בהמוניכם, המון המון לקוחות מגיעים לסופר. לוקחים את כל הביצים בסופר. אין ביצים, נגמרו הביצים. מה קרה? אין מספיק ביצים? לא. יש פשוט הרבה אנשים שרוצים את זה. הרבה צרכנים, הרבה לקוחות. אז השרת הוא בדרך כלל חזק. יש לו כוח עיבוד חזק, זיכרון גדול ויחסון רב. אז השרת הוא חזק מהבחינה הזאת של היכולות שלו, של החומרה שלו, של היכולות שלו, וגם הוא חזק מבחינת ההרשאות שלו בדרך כלל. יש לו הרשאות מיוחדות לבצע דברים, כי הוא צריך לשרת את הלקוחות. אז יש לו דברים שאתם לא יכולים לעשות. אז זה הלקוח והשרת. אני רוצה לתת דוגמאות כדי אולי קצת לסבר את האוזן בנושא הזה של שרת ולקוח. אז הזכרנו כבר את הנושא של הכספומט. תגידו לי שאלה, נניח שאתם רוצים לרמות את הכספומט. כן? אז אתם הולכים למשל אתם נוסעים עכשיו להרצליה. אוקיי? נוסעים להרצליה. ניגשים לבנק, לכספומט. ואז בכספומט אתם מקלידים את הקוד שלכם, מעבירים את הכרטיס, אוקיי? ורואים בחשבון שלכם, במאזן שלכם, בנתונים אצלכם בבנק, אתם רואים שיש לכם כרגע
1,000 שקלים, 1,000 ש"ח. מצוין, בסדר. אתם מבצעים משיכה מהבנק של 100 שקלים, כמובן אנחנו נשארנו עם 900 שקלים. עכשיו אתם רוצים להיות מתוחכמים, מה אתם רוצים לעשות? אתם רוצים לבצע דבר כזה. אתם רוצים לרמות את הבנק. לרמות את הבנק? כן, היינו עכשיו בהרצליה, נכון? היינו בהרצליה. אנחנו רוצים לרמות את הבנק, מה אנחנו רוצים לבצע? אנחנו רוצים להתקשר לאחות שלנו, שנמצאת כרגע באילת, אוקיי? בבנק של אילת, בבנק של אילת, בכספומט של אילת. אנחנו אומרים לה, באותו זמן שאנחנו מוצאים את הכסף מהבנק, שאנחנו מושכים את הכסף שלנו, אני רוצה שגם את תוציא את הכסף מהבנק. אוקיי, אז היא ניגשת לחשבון, פותחת אותו. זה לא קורה בדיוק על אותה שנייה. גם הסיפור זה לא כזה מציאותי, כי צריך כמה כרטיסים, אבל נניח שכן. מה היא רואה בחשבון הבנק שלה? חשבון הבנק שלה, חשבון הבנק שלי בעצם, כן, מה היא רואה? היא לא תראה 1,000 שקלים, תראה 900 שקלים. מה? איך זה יכול להיות? זה קרה אולי שברי שנייה אחר כך. איך זה ייתכן? איך היא תראה בחשבון הבנק שלי 900 שקלים? הרי היה לי 1,000. מה דעתכם? הסיפור הוא השרת. כלומר, כל כספומט כזה הוא בעצם לקוח. זה לקוח וזה לקוח. וכל לקוח שכזה מתחבר למערכת מרכזית של שרתים, של שרת. והשרת הזה הוא מאחסן את הנתונים. כלומר, בכל רגע שאני מבצע עדכון כלשהו, העדכון מתבצע על השרת. הוא לא מתבצע אצלי, אצל הלקוח. אתם רואים כמה חזק זה? השרת הוא רכיב חזק. גם מבחינת החומרה, גם מבחינת ההרשאות שלו. גם מבחינת זה שהוא יודע הכל עלינו, לא משנה איפה אנחנו נמצאים. כל לקוח ששולח משהו, השרת מתעדכן. אפשר לקרוא לזה גם ענן, אבל אני לא רוצה לקרוא לזה כרגע, ככה. אבל שרת הוא גם סוג של ענן, שהוא מתעדכן בהתאם למה שאני עושה. אז שימו לב כמה זה חשוב, לקוח ושרת. רוב התעבורה היום עובדת בצורה כזאת. רוב התעבורה של הרשת עובדת בצורה של לקוח ושרת, בגלל כל היתרונות שציינו. אני אומר בקצרה דוגמה נוספת של טופ סיקרט, סודי ביותר. תארו לכם שראש הממשלה יש לו שיחה מיוחדת עם שר הביטחון, כן? יש לנו את ראש הממשלה, רוצה לדבר עם שר הביטחון, הוא מדבר על דברים ביטחוניים חשובים מאוד, חשובים מאוד למדינת ישראל. ולראש הממשלה יש כמובן מזכירה. עכשיו, בטח המזכירה יודעת כל מה שראש הממשלה יודע. כן? כן. גם הדברים הסודיים ביותר, נראה לכם? כן? לא נראה לי. ראש הממשלה, שהוא רוצה לדבר על דברים חשובים וסודיים, למשל עם שר הביטחון, והוא מעביר הודעה כלשהי לשר הביטחון, אתם לא מצפים באמת שהמזכירה גם תשמע את זה. נראה לכם שכן? לא. המזכירה לא תשמע את הדברים האלה. איך הדברים האלה מתנהלים? שוב, השרת, חלק מהיכולות של השרת, זה נלל את המידע בצורה כזאת, שהוא יכול להרשות, לחלק הרשאות, למי מותר לעשות דברים מסוימים ולמי אסור. אז זה עוד תכונה של השרת. ראינו פה שתי דוגמאות, דוגמה של כספומט ודוגמה של טופ סיקרט. דוגמה של היכולות של השרת לתת הרשאות ולשלול מלקוחות מסוימים, מאנשים מסוימים שרוצים לבצע משהו, לעשות אותם. איך השרת הזה נראה? אז ראינו את השרת מקודם, ראינו שרת כזה אחד, כן? שרת כזה בודד, אבל יש כל מיני תצורות של שרתים. יכול להיות שנתקלתם בתמונות האלה פעם, אבל גם אם לא, כדאי שתכירו. השרת שלפניכם הוא שרת... הוא שרת פיצה, אוקיי? הוא מגש. מה זה, מחשב? כן, גם זה מחשב. כל מגש כזה מכיל עליו דיסק קשיח, מעבד, זיכרון. פשוט אנחנו לא רוצים לתפוס מקום. אז אנחנו יוצרים ערימות כאלו של שרתים, כדי שנוכל לחסוך במקום. ואז אנחנו מגיעים לדבר כזה. זה גם שרת. שייקו זה מצבור של שרתים. כמות של שרתים שהם מתפקדים כשרת אחד גדול. איפה גוגל מאחסן את כל הדברים שלו? איפה פייסבוק מאחסנים את כל הדברים שלהם? בחוות שרתים. מרכזים עצומים, בניינים עצומים, שמכילים דברים מהסוג הזה. אתם מעלים סרטון ליוטיוב, אתם שולחים מייל, אתם תקשרים, אתם הלקוחות מתקשרים השרת, עם חוות השרתים של גוגל. עכשיו, תבינו, אני לא יודע בדיוק לאן שלחתם את המייל שלכם,
אני לא יודע בדיוק איפה אתם רואים אותי, על איזה שרת אתם רואים אותי, אבל מה זה משנה? כל עוד הגעתם לשרת הזה, והוא ממוקם איפשהו בעולם, אני לא יכול להצביע על איזה מחשב בדיוק הוא נמצא בחוות השרתים. זה לא מעניין, כל זה מתפקד כיחידה אחת. יש להם גיבויים, מערכות שרדיות שונות לעניין הזה, אבל בגדול אני קורא לזה שרת. רק שתבינו ששרת יכול להיראות בכל מיני צורות שונות. יש כאלה שגם לא מסדרים את החוות שרתים שלהם כל כך יפה, כמו הדוגמה לפנינו. לא מומלץ בעליל, לא ניתן לסדר ככה דברים, לא ניתן להתנהל בצורה כזאת. חלק מהדברים זה, חלק מהנושאים של נמצאים ברשת התקשורת, אנחנו נדבר עליהם, זה קבילה. איך אני מנהל נכון את הקבלים שלי? מה מתאים למה קודם כל, וגם איך אני מנהל אותם בצורה נכונה. אני רוצה לדבר קצת על מושגים ברשת. אז יש לנו ברשת רכיבים שנקראים רכיבי קצה ורכיבי רשת, או התקני קצה, התקני רשת. התקני הקצה זה כל מה שנמצא בקצה. כמוכם למשל, אתם נמצאים כרגע בקצה, אתם בקצה ואתם מקבלים את השידור. המחשב שלכם הוא רכיב קצה. לא רק המחשב, גם מחשב נייד, לא רק מחשב נייח, מחשב נייד, גם השרת הוא רכיב קצה, גם הפלאפון שלכם הוא רכיב קצה. כל מה שנמצא בסוף, בסוף השרשרת, הוא רכיב קצה. מהו רכיב רשת? רכיב רשת זה הרכיב שבאמצעותו הרכיבי קצה יכולים לתקשר ביניהם. הוא עומד בין רכיב קצה אחד לרכיב קצה אחר, או בין רכיב קצה אחד למיליונים אחרים. אבל הרעיון הוא שרכיב הרשת מקשר לי. הוא זה שמאפשר לי את החיבור בין רכיבי קצה השונים. זה רכיב הרשת. יש לי ברכיבי הרשת, יש לי סוויצ'ים, ראוטרים. כן, זה למשל פה לפנינו. זה סוויץ'. יש לנו ראוטרים, ראוטרים ביתיים, כמו שיש לכם בבית. זה גם רכיב רשת. יש לנו נקודות גישה, נקודות גישה אלחוטיות, שגם הן מחברות לנו רשת בצורה אלחוטית. כלומר, ברגע שאתם מתחברים בפלאפון שלכם לרשת אלחוטית שלכם בבית, או לרשת אלחוטית בקניון, איך זה מתבצע למעשה? זה מתחבר אלחוטית עם נקודת גישה, או access point. ה-access point הוא זה שמחבר לי בין הרכיבים השונים. אז אם יש לי פה מחשב למשל, ופה יש לי פלאפון, אוקיי, אז הפלאפון מתחבר בצורה אלחוטית לנקודת הגישה, וגם מחשב הנייד מחובר לנקודת הגישה, ויכול להתבצע ביניהם תקשורת. הם יכולים להעביר נתונים ביניהם, והם יכולים גם לצאת החוצה לרשת האינטרנט. אז דיברנו על סוויצ'ים, מתגים, ראוטרים, נתבים, נקודות גישה, access point, ראוטרים ביתיים, ראוטרים משולבים, מה שיש לכם בבית, שזה מכיל גם ראוטר, גם סוויץ', גם נקודת גישה, גם מודם. אני לא נכנס כרגע ממש לרכיבים השונים והתפקיד שלהם בדיוק, זה נעשה בהמשך. אנחנו כרגע מקבלים תמונה מלאה. תמונה גדולה, תמונה רחבה על עולם התקשורת. בואו נמשיך. כשאנחנו מדברים על עולם התקשורת, אנחנו מדברים גם על טופולוגיות. מהי טופולוגיה? טופולוגיה זה הדרך שבה הרכיבים השונים מחוברים זה לזה. יש לנו שני סוגי טופולוגיות. יש לנו את הטופולוגיה הפיזית. הטופולוגיה הפיזית זה איך הרכיבים ממוקמים בעולם הפיזי ממש. כלומר, איפה העובד שלכם יושב? על איזה שולחן הוא יושב? לאיזה נקודה הוא יתחבר בקיר? איפה אתם תמקמו את ארון התקשורת שלכם? את ארון התקשורת הראשי, ה-MDF, או את ארון התקשורת המשני שלכם, הפחות חשוב, ה-IDF. איפה תמקמו כל דבר? זה העולם הפיזי, זה הטופולוגיה הפיזית. איפה כל דבר ממוקם? אפשר לראות את זה גם ככה, הנה תוכנית קומה, אפשר לעבוד עם תוכנית קומה, וכך עושים. וממקמים בתוכנית הקומה, איפה כל מחשב יהיה, איפה כל עמדה תהיה, איפה ארון התקשורת יהיה, איפה הרכיבים השונים ישבו. ויש טופולוגיה נוספת שנקראת טופולוגיה לוגית. הטופולוגיה הלוגית היא פחות מתארת לנו איפה הדברים ישבו בפועל, איפה זה מתחבר לעולם הפיזי. מה שיותר מעניין בטופולוגיה הלוגית זה מה מחובר למה ואיך מחובר. אם המחשב שלי מחובר לשקע, רשת, חיבור מסוים בסוויץ' החיבור הראשון או החיבור השני. אם המחשב שלי מגיע לראוטר בסוף או לא מגיע לראוטר. אם הסוויץ' שלי, אם המתג שלי שהוא רכיב רשת, הוא מחובר לרכיב רשת אחר, לסוויץ' אחר, הוא משתרשר לי לרכיב אחר או לא משתרשר לרכיב אחר. זה מה שעוסקת הטופולוגיה הלוגית.
אז שוב, טופולוגיה פיזית, עולם פיזי, טופולוגיה לוגית, עולם הלוגי המחשבתי, איך מחוברים הדברים. בטופולוגיה הפיזית יש לנו סוגים שונים. יש סוגים שונים של טופולוגיה פיזית. יש לנו טופולוגיית אפיק, שזה משהו, מה זה ישן? ממש ישן, לא משתמשים בו היום בכלל. הטופולוגיה הפיזית של הבאס אומרת שכל מחשב מחובר לחיבור מרכזי. שהחיבור המרכזי הוא זה שמעביר לי את המידע בין המחשבים השונים. הכל עובר על הפס הראשי, על הבאס הזה. יש הרבה חסרונות באפיק הזה. כמו למשל, מה קורה אם נקרא פה הקבל? מתנתקת לי הרשת. זה דורש לי הרבה דברים. יש בעיות שונות, אנחנו לא מתעסקים כל כך באפיק. רק נדע שזה משהו ישן שכבר לא משתמשים בו. יש את הטבעת, הרינג, שבעצם אומר שאני יכול להעביר, לנהל, לשלוח מידע, רק כאשר אני מקבל הסימון שעובר. זאת אומרת, אני מחובר בצורה הזאת, ובפועל יש הסימון שעובר, ועל הסימון הזה אני מעביר את המידע הלאה, ממחשב למחשב. גם זה, גם זו טכנולוגיה ישנה, שכבר לא משתמשים בה. בואו נסמן עליהם X, בסדר? אז יש לנו מה שקורה היום, וזו טופולוגיית הכוכב, טופולוגיית הפיזית כוכב. כוכב אומר שיש לי רכיב רשת מרכזי, והרכיב הרשת המרכזי אליו מחוברים בקבלים, מחשבי קצה, יחידות קצה, התקני קצה, כמו מחשבים למשל. אתם רואים פה את הסוויץ' בו במרכז? מתג הזה במרכז, מחוברים אליו המחשבים האלה, יחידות הקצה. זה כוכב. זה נראה כמו כוכב, לכן קוראים לזה כוכב. ויש עוד טופולוגיה פיזית שנקראת מש, שריג. הטופולוגיה הזאת אומרת שאנחנו מתחברים בצורה של יתירות, בגיבויים שונים. כלומר, כל רכיב רשת מחובר לא רק לזה שלידו, או לזה שרחוק אליו, אלא מחובר לכל הרכיבים שמסביבו. למה זה טוב? זה טוב כי זה נותן לי גיבוי. מה יקרה אם יפול לי קבל, הקבל הזה נופל? אז יש לי גיבוי, יש לי עוד קבלים שאיתם אני יכול להגיע. את הטופולוגיה הזאת, טופולוגיית השריג או המש, אני אראה במקומות שחשוב לי מאוד שיהיה לי כמה שיותר uptime. כמה שיותר אני אדע ואני אהיה בטוח שהרשת שלי תעבוד. מרכזים גדולים, השידור פה, אני בטוח שהוא מגובה. בדרך כלשהי, שאם משהו אחד נופל, אז יש לי גיבוי כלשהו. אולי לא במושגים האלה, אבל במושגים של גיבוי. זו הטופולוגיה של אפיק מש. אנחנו נצא להפסקה קצרה, תחשבו על הדברים, תחזרו עליהם, נחזור לאחר ההפסקה. תודה.
שלום. אז לפני הפסקה למדנו מהי הרשת, למה צריך את הרשת, דיברנו על מושגים בעולם הרשתות, וסיימנו עם סוגי הטופולוגיות הפיזיות שקיימות. עכשיו בואו נראה קצת, נבין מי נגד מי מבחינת התהליך שהמידע עובר. בגדול, כמובן בהמשך אנחנו נעמיק בזה יותר, אבל כרגע שוב אנחנו מסתכלים על זה בצורה כללית. אז תמיד שאנחנו שולחים מידע כלשהו, אנחנו שואלים מי שלח, איך הוא שלח ולמי הוא שלח. במילים אחרות, מי המקור, מי היעד ואיך היעד הזה נשלח. איך ההודעה הזאת נשלחת, באיזה ערוץ. מקובל בעולם הרשתות להראות את הדברים כמשל של הודעה. אז המקור בעצם זה מעטפה, כן, שמעטפה, שבתוך המעטפה יש מכתב. המכתב הוא המידע. יש לי פה מכתב, והמכתב הזה נכנס לתוך המעטפה, ועל המעטפה אני כותב, כמובן, מי שלח, השולח. אז זה המקור בעצם, השולח זה המקור, ואני שולח את ההודעה הזאת, ואני צריך לבחור איך אני שולח אותה. על ידי שליח, דואר שליחי מהיר, דואר שליחי איתי, על ידי הים, במטוס, כל מיני דרכים יש לשלוח, זה הערוץ, איך אני שולח את הדברים. גם בעולם התקשורת אני שואל איך אני שולח, על איזה קבלים, באיזה פרוטוקול אני משתמש, עוד מעט נראה מה זה פרוטוקול, אבל הרעיון הוא איך אני שולח את ההודעה. ולבסוף, ההודעה מגיעה אל היד. אז ההודעה, המכתב מגיע אל היד, והוא פותח אותו, ואם זה מיועד אליו, הוא פותח וקורא את ההודעה. כמובן שגם כאשר אני מכין את המעטפה, אני כותב מי השולח, ואני כותב לאן אני שולח, כן? את הנמען שלי, או מי מקבל, את המקבל, וזה היעד בעצם. אז אני כותב מה המקור ומה היעד. ככה הדברים, ככה מתארים את הדברים, וזה מאוד דומה למציאות. מושג נוסף שאנחנו צריכים להכיר הוא פרוטוקול התקשורת. מה זה פרוטוקול תקשורת? אז פרוטוקול תקשורת הוא כמו שפה. לפעמים זה קצת יותר משפה, זה כמו תרבות כזאת, כן? אתם רואים רמזור, כן? אתם נוסעים. נוסעים באוטו, נוסעים, ואז יש לכם רמזור אדום, עוצרים. אתם יודעים שזה השפה שאתם מדברים אליה, מדברים איתה. כמו שאמרנו, אפשר להגיד שלום בכל מיני שפות כמובן, פרוטוקול זה שפה. וזה גם משהו נוסף. זה גם איך אני מתנהג בשפה הזאת. האם אני מדבר מהר בשפה הזאת? האם אני מדבר לאט? האם כאשר אני עוצר ברמזור האדום, מיד שהרמזור מתחלף לירוק אני מקבל צפירה מאחורה? או שמחכים בסבלנות כדי שאני אתעורר ואשים גז ואסע? זה הפרוטוקול. שפה או כללי התנהגות ברשת. זה הפרוטוקול. אילו סוגי רשתות יש לנו בעולם? אז יש הרבה סוגי רשתות, אבל אני רוצה להתמקד בשניים. הלן והוואן. הלן והוואן אלו שתי סוגי רשתות. הלן זאת רשת מקומית. רשת מקומית היא רשת שנמצאת במקום מסוים אחד. מקום ספציפי אחד. מקום קרוב. למשל זה יכול להיות כיתה. זה יכול להיות בית ספר. זה יכול להיות אזור מצומצם. זה הלן, הרשת המקומית שלי. כן? אז הלן זו רשת מקומית, אזור מצומצם. ויש גם את ה-WAN, שה-WAN הוא מחבר בין הלנים השונים. כלומר, אם יש לי לן בכיתה, בבית ספר מסוים, זה לן אחד, ויש לי בית ספר אחר של אותה רשת סניפים או רשת בתי ספר, אני מחבר בין הלנים האלה, בין הסניפי בית ספר האלו, על ידי ה-WAN. או אם יש לי חנות של פוקס או של חנות ג'ינסים כלשהי, כלי בית, וזאת רשת של חנויות, אז סניף מסוים מחובר לסניף אחר, זה אומר, אומרים שזה רשת וואן. עכשיו רשת וואן יכולה להיות גם אינטרנט, אבל לאו דווקא, זה יכול להיות סוגים אחרים של חיבורים. אבל מה שחשוב לדעת, שלן זאת רשת מקומית, זאת הרשת הקטנה, הסביבה הקטנה שלי המצומצמת, והוואן זה חיבור בין רשתות כאלו, זאת רשת רחבה. אז אם יש לנו, למשל,
מפת ישראל. אז אם יש לנו סניף למשל בתל אביב, אז הסניף הזה הוא לן. האם יש לנו סניף אחר בחולון למשל, זה סניף לן נוסף. והחיבור ביניהם, כאשר הם מחברים ביניהם, אז כל הדבר הזה זה בעצם רשת וואן. והדבר קורה גם בעולם. כלומר, אם יש לי סניף בישראל, נגיד סניף מייקרוסופט בישראל, ויש לי סניף מייקרוסופט בספרד, כל אחד מהסניפים האלו זה לן, והחיבור ביניהם זה בעצם וואן. כן, אז דוגמאות ללן. אז חדר מסוים, חדר שמחוברים בו מחשבים ברשת, זה לן, כיתה זה לן, בית ספר זה לן, משרד זה לן, סניף זה לן, בניין זה לן, קמפוס, כלומר מספר בניינים באזור מצומצם אחד, זה לן. מה זה וואן? וואן זה בין בתי ספר או בין סניפים שונים. דבר אחרון שיש לי לומר בנושא הפרוטוקולים הוא פרוטוקול האינטרנט. לפני שאנחנו נכנסים בדיוק מה זה פרוטוקול האינטרנט, חשוב לי שתדעו שפרוטוקול האינטרנט זו השפה של הלן. אנחנו מתמקדים לרוב בלן בלימודי התקשורת שלנו. איך הלן? איך מדברים בלן? מהי שפת הלן? פרוטוקול האינטרנט. זאת השפה של הלן. וזה חשוב שתזכרו ותדעו לפני שאנחנו ניכנס בדיוק לראות מה פרוטוקול הלן. בשלב זה אני אבקש מכם לבצע את השאלות הבאות לתרגול. תוכלו לסרוק את קוד ה-QR או להשתמש בקישור למטה, להיכנס לשאלות ולבדוק את עצמכם. לבדוק את עצמכם מה המצב שלכם, האם הבנתם את מה שלמדנו בשיעור זה. אתם מוזמנים לבדוק עצמכם. אוקיי? אנחנו מתרגלים ביחד. נעבור מהר לשאלות, קצת נחדד כמה עניינים. מה מבין הבאים מהווה תפקידים לרשת? אז יש לנו שיתוף של מידע בין מחשבים ושרתים, שיתוף של ציודים שונים, שיתוף והגדרות הביוס, שיתוף ותקשורת בין מחשב לבין שרת בלבד, מה דעתכם? אמרנו שהתשובות הן שיתוף של מידע בין מחשבים ושרתים, ראינו זה, שיתוף של ציודים שונים. אלו חלק מתפקידי הרשת, ואם נדוק את עצמנו נראה שצדקנו, ויש לנו את התפקידים הנוספים. שאלה הבאה, אדם מבצע שליחת הודעות אימייל, באיזה סוג של תקשורת הוא משתמש? כן, אני שולח הודעת אימייל כלשהי, באיזה תקשורת אני משתמש? מה דעתכם? שוויוני בין לקוחות, לן, אלחוטית או שרת לקוח? התשובה היא תקשורת שרת לקוח. הערנו אגב שרוב התקשורת היום היא תקשורת מסוג שרת לקוח. אני לקוח שמבקש מהשרת משהו והשרת מביא לי אותו. בחנות המחשבים הלקוחות שבאים לרכוש דומים למחשבי הלקוח. למה דומה מחשב השרת? כן, אז אני בא לחנות ואני לקוח ואני רוצה לרכוש משהו. אז מהו מחשב השרת פה? מה במשל מחשב השרת? אז מחשב השרת הוא דומה למוכר בחנות שהוא נותן לי את השירות. אני הלקוח ואני מקבל שירות מהשרת. מה מהבאים מנאו רכיב רשת? נקודת גישה אלחוטית, טאבלט, מדפסת, מצלמת אינטרנט. התשובה היא נקודת גישה אלחוטית. אמרנו שנקודת גישה אלחוטית מאפשרת לי לחבר בין יחידות קצה שונות. ואילו שאר הרכיבים הם יחידות קצה. מנהל הרשת סימן טוב, הציג טופולוגיית רשת, שבה רואים מחשבים מחלקת הפרסום מחוברים לסוויץ'. המחשבים אינם ממוקמים על תוכנית קומה מסודרת, אלא רק מוצגים כמחוברים לסוויץ'. איזה סוג של טופולוגיה הוצגה? למדנו על שני סוגי טופולוגיות, זוכרים? טופולוגיה פיזית וטופולוגיה לוגית. מה התשובה? טופולוגיה לוגית. טופולוגיה לוגית היא טופולוגיה שמציגה לי איך המחשבים והרכיבים השונים מחוברים זה לזה. לא איפה הם ממוקמים בפועל בעולם האמיתי, אלא איך הם מחוברים זה לזה. זו טופולוגיה הלוגית. באיזה מסוגי הטופולוגיה הפיזית משתמשים כיום? טופולוגיית שריג, טופולוגיית כוכב, טופולוגיית אפיק, טופולוגיית טבעת. אמרנו שבטופולוגיית אפיק, שזה בס, וטבעת כבר לא משתמשים היום. הם ישנים, הם מיושנות. על מה כן משתמשים? משתמשים בכוכב ובשריג. אמרנו ששריג זה למקומות יותר גדולים שחשוב בהם, חשובה בהם היכולת לגבות, לשרידות, שאם משהו נופל יש לי גיבוי אליו. זה השריג, והכוכב זה החיבור שבו אנחנו יחידות קצה מחוברות לרכיב מרכזי,
רכיב תקשורת כלשהו, רכיב רשת שמחבר ביניהם. השלם. פרוטוקול תקשורת הוא כמו שבאמצעותו המשתתפים יכולים לתקשר זה עם זה. אז פרוטוקול תקשורת הוא כמו שפה. אמרנו שפרוטוקול התקשורת זה כמו שפה, שאיתה אנחנו יכולים בעצם לדבר ולקבוע חוקים בשיחה. מה יכולה להיות דוגמה לרשת LAN? דיברנו על רשת LAN ורשת WAN. רשת LAN רשת מקומית, מצומצמת. רשת רחבה זו רשת שמחברת בין LANים שונים, רשת ה-WAN, רשת רחבה. אז מהי למשל דוגמה לרשת LAN? רשת האינטרנט? רשת התקשורת של חברת פרטנר? רשת התקשורת של בית הספר נווה תקשורת? או רשת התקשורת של חברת פוקס? אז אמרנו שזה משהו מצומצם, באזור גיאוגרפי, פיזי, מצומצם. והתשובה היא כמובן רשת התקשורת של חברת, של בית הספר נווה תקשורת, מכיוון שזה רק בית ספר אחד, אז זה LAN. רשת תקשורת של חברת פוקס זה רשת WAN, כי היא מחברת בין הסניפים השונים של חברת פוקס. נכון או לא נכון? פרוטוקול אתרנט הוא פרוטוקול הפועל ברשת ה-WAN. האם זה נכון או לא נכון? לא. אמרנו שפרוטוקול האתרנט זה השפה של ה-LAN. ב-LAN אנחנו מדברים באתרנטית. זו השפה ה-LANית שלנו, אתרנט. מה הם המאפיינים של רשת WAN? האם רשת זו מהירה במיוחד? האם רשת זו מאובטחת במיוחד? האם רשת זו פרוסה על אזור גיאוגרפי גדול? או רשת זו מחברת בין מדינות שונות? אז אמרנו שמה שמאפיין אותה שהיא רשת רחבה שמחברת בין LANים. כלומר, פרוסה על אזור גדול, אזור גיאוגרפי גדול. וזו הגדרתה. אז בשיעור זה למדנו על יסודות רשת התקשורת. למדנו מהי רשת התקשורת, מדוע אנחנו צריכים אותה. מהם השימושים של רשת התקשורת? למדנו גם מושגים ברשת התקשורת. מהו לקוח, מהו שרת, מהם רכיבי הרשת ורכיבי הקצה, יחידות הקצה שלנו. מה זה פרוטוקול, מהי רשת LAN ומהי רשת WAN. תודה רבה שצפיתם ונתראה בשיעור הבא.